בבקשה, אדוני. תודה רבה. עידן, מה אתה עושה פה? גבי, הגיע היום. איזה יום? על מה אתה מדבר? מה זה המוזיקה הזאת? קדימה, בוא. לפני שנים רבות, גבי גבות נפל בפח. אוי, לא. עשינו מתיחה והתערבות. חשבתי הוא שכח. נראה לך נפספס אותך, משרת ליום שלם. 24 שעות, זה הולך להתגשם. טוב, נו, אז מה אתה רוצה? סקל אם תוריד את הזבל, שטוף את הגג, תוציא את הכלב. אין לך כלב, מה זה דוב? של השכנה שילמה לי טוב. היום סוף כל סוף מרגיש כמו מלך באמת. יודע למה גבי? למה? כי גבי משרת